היום נצטרף לאתיה, אימא לתשעה ילדים מהתנחלות הר ברכה של יד שכם, ונבין למה חשוב להביא ילדים לעולם. יואב שמיר למטרופוליס. זה יונדב, דוד, אחי נועה, נועה, תמר, אליהו גלעד, בנימין, אביטל, ציפורה, ואחרונה חביבה, אורי. אומרים שאחד הדברים שנשים בנות 40 פלוס מצטערות עליו, הנפוצים, זה שהם לא הביאו עוד ילד. אני מקווה לא להיות בעצב סביב. אבל עוד מעט, עוד מעט. כל ילד זה מצווה, כל ילד זה עם ישראל יותר גדול, יותר חזר. עכשיו במדינת ישראל כל הזמן מדברים על הדמוגרפיה ועל הרוב היהודי. איך יהיה רוב יהודי אם לא נביא הרבה ילדים? זה מה שנותן את העוצמה לעם ישראל. נולדים פה בשנה בערך 100 ילדים. יש כאן 300 משפחות. בערך 100 ילדים בשנה. גם אנחנו קיבלנו באפל. יש הרבה אנשים שעבורם ההתאכלות, זאת מילה גסה. המילה התאכלות זה מילה שכתובה בתורה. כתוב, יש לעם ישראל מצווה, הם צריכים לנחול את הארץ. זה כתוב בספר יהושע. תצטט. אם אני אמצא. אם אני אצליח למצוא מהר. כשהבעל שלי יבוא. תחפש איפה כתוב והתנחלתם את הארץ. בכלל כל חלק בארץ נקרא נחלה, זה מלשון נחלה להתנחל. סתם התקשורת הישראלית לקחה את המילה הזאת והפכה אותה כאילו למילת גנאי. אבל באמת, זו מילה מאוד טובה, זו מילה שמבטאת נחלה. כל הכבוד. כי לא ננחל איתה מעבר לירדן ועלה, כי באה נחלתנו אלינו, מעבר הירדן מזרחה, ותיצרו נחלה להתנחל, זה... מילים חשובות. לא מילה גסה. להפך. מילה טובה. מה? אביטל, בואי לאכול. בואי לאכול ואחר כך נמשיך. זה מצוות הברווזים? במלחמת העולם השנייה, בשואה, נהרגו 6 מיליון יהודים. זה מספר עצום. זה כל הילדים שיכלו להיוולד להם ולא נולדו. זה מיליונים של מיליונים. זה חיסרון מאוד גדול, זה חורבן. ולבנות את החורבן הזה, זה בלהביא ילדים, אין חוכמות, אין דרך אחרת. אנחנו נמצאים על הר גריזים. ממולנו הר עיבל, ובוואדי שבין שני הערים נמצאת העיר שכם. זהו. ועכשיו אנחנו רואים פה ממול, היישוב שלנו התחיל לבנות לא בתים צמודי קרקע אלא בניינים, אז רואים פה שכונה חדשה. אנחנו מאוד מאוד רוצים להיות יישוב גדול ומשמעותי בשטח. אנחנו רוצים להיות בסוף עיר אפילו. אז לכן עכשיו הכיוון זה של בנייה של בניינים. עכשיו הגענו למעיין, הוא שוקק למדי, בשעה כזאת. אחוש, אחוש. בואו נשב קודם מתחת את העץ לאכול את התפילה, טוב? תמיל, לא טעם. הנה, הנה, אמא. תראי, מי זה אמא. יש פה מלח לכל המעוניין. איפה מלח? בכל מקום שמוזכר בספר בראשית, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם, יצחק ויעקב את ארץ ישראל, בכל מקום הוא מזכיר גם שהוא יברך אותם
בילדים רבים. זה חלק מהעניין כדי לרשת את ארץ ישראל. אנחנו צריכים להיות רבים כדי שנהיה מסוגלים לקבל את הברכה הזאת. אבל זו הברכה שלנו, הארץ המובטחת, היא הובטחה לנו. ואנחנו באמת רואים את ההבטחה מתגשמת. פלסטינים לא מתרחצים במעיין הזה? הסתברתי לצדם שני. הפרדה ברורה בין הערבים ליהודים. זהו, אז פשוט הם יודעים שזה לא הטריטוריה שלהם. פעם לפני הרבה שנים, בארץ ישראל היו הרומאים, והם אמרו לכל היהודים, אנחנו לא מרשים לכם ללמוד תורה. מה? ללמוד תורה. אנחנו לא מרשים לכם לעשות ברית מילה. ברית מילה. אנחנו בכלל לא מרשים לכם להתנהג כמו יהודים. אנחנו בכלל לא מרשים לכם לשמור שבת. נכון, אנחנו לא מרשים לכם לשמור שבת. אתם צריכים להיות כמונו, כמו הרומאים. הם לא רצו שהיהודים יהיו כמו יהודים. אבל היה איש אחד שקראו לו בר כוכבא. והוא אמר, צריך להילחם ברומאים הרשעים האלה. צריך להרוג אותם, אסור לנו להיכנע להם, אסור לנו לשמוע למה שהם אומרים. אפילו אם אנחנו מעטים והרומאים הם הרבים, אנחנו חייבים לצאת למלחמה ברומאים. את יודעת למה? בגלל שאסור לנו להסכים שמישהו אחר ישלוט בנו ויגיד לנו שאסור לנו ללמוד תורה. אם מישהו אומר לנו דבר כזה, צריך להילחם בו. עדיף להילחם בו, עדיף להילחם בו וגם אם לא בטוח שננצח, מאשר שנחיה חיים שבהם אסור לנו לחיות כמו יהודים. עדיף לנו להילחם ולא לוותר. למות ולא לחיות כמו יהודים. למות ולא לחיות כמו גויים. כן. את יודעת כמה זמן לקחה המלחמה הזאת? שלוש שנים. אפילו שהיהודים היו מעטים, והרומאים היו הרבה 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 יותר מהם, עם הרבה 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 יותר כלי נשק. בכל זאת, היהודים הצליחו להילחם בהם במשך שלוש שנים. לילה?